ביטוח גו, המציע עד 45% הנחה על הביטוח המקיף לרכב. כוכבית 8811. גו, מבית הכשרה חברה לביטוח בעם, כפוף לתנאי החברה והפוליסה. עכשיו בדיגיטל של 103 FM בן וינון. בקיצור, אחת. טוב, אז בואו נתחיל עם 13.5 מיליארד שקל כספים קואליציוניים, כשלכנפיים של קרמבו אי אפשר לתמוך בעמותה המדהימה הזו, המדהימה של ילדים צרכים מיוחדים שרוצים להרגיש כמו כל הילדים, אבל ישיבות 3.7 מיליארד שקל יותר, הזרם המוכשר, זה מוכר שאינו רשמי, כן? אם הייתי עכשיו אתה, הייתי עושה את זה בטון מתיילד. מוכר שאינו, תעזור לי רגע. מוכר שאינו רשמי. מוכר שאינו רשמי. 1.8 מוכשר לשנתיים, מיליארד שקל, תוספות שכר למורים החרדים, למרות שהם בכלל לא חתומים על רפורמת אופק חדש, כי הם בכלל לא מחויבים, לא לליבה ולא לכלום, וזה נמשך ונמשך, וגם הציונות הדתית וכספים וחצי מיליארד למשרד המסורת, כאילו הייתה בעיה של מסורת פה. אתה גם צריך לקבל לפי זה כספים קואליציוניים, אתה גם עובד על המסורת. ולכנפיים של קרמבו לא נשאר נבך. כן, טוב, בוא נתחיל לפרק את הפייק הזה. קדימה, בבקשה. דבר דבר, כן. קודם כל, כספים קואליציוניים, כמה אמרת? 13.5? 12.5, 13, משהו כזה. 13.5. אז רק צריך לשים את הדברים על דיוקם, שבשנת 22, כן? כן. כמה היו הכספים הקואליציוניים? הכי הרבה היה 5, זה היה, הממשלה לא נתנה יותר מ-5, 5.5 מיליארד. מה פתאום? ברור שהיו יותר, הרבה יותר. הרבה יותר. לא היו. ודאי שהיו. לגבי כנפיים של קרמבו, מי שקיצץ את התקציב של כנפיים של קרמבו בחצי, כן, זה הממשלה הקודמת. מ-12 מיליון או 13 מיליון ל-6.5 מיליון. הממשלה הזאת בסופו של דבר רק השאירה את התקציב של כנפיים של קרמבו בדיוק כמו שהוא היה שנה שעברה. בבקשה, תתמודד עם העובדות. קודם כל, תהיה לנו פה המנכלית של העמותה הנפלאה הזאת, והיא תתמודד עם העובדות, ואולי בגלל זה הם באמת לא מקיימים את מחנות הקיץ, שזה גולת הכותרת של כנפיים של קרמבו, בשביל זה הם קיימים דווקא בממשלה הזו ולא בממשלה הקודמת. אבל אתה יודע מה? קודם כל, בקיצור, קרסת. לא, ממש מה לא? לא, כי אני קורא כספים קואליציונים קרס, כנפיים של קרמבו קרס, התחלת עם טיעונים קרסו, כל הבניין, המגדל הענק שבנית קרס בכל זעקה רמה, ועם מה נשארנו? עם מה נשארנו? זה מה שאני שואל את עצמי, עם מה נשארנו? עם מה שנשארנו. כן. וזה לא טוב. שתיים. שלחו לי ציוץ שלך. כן. מנובמבר, לא חשוב איפה. כן. החזרת גופות מחבלים בזמן שגופות חיילינו עדיין בעזה כמו שחרור מחבלים היא על גבול הפרת חוזה בין המדינה לאזרחיה. כן. תוכל להגיד לי מאיזה ארגון היו המחבלים ששוחררו אז? אני לא מתערב לערבים באיזה ארגון. לא, כי מבחינתך גופות של ערבים זה אותו דבר הכל. לא, מחבלים זה אותו דבר הכל. כן, הבנתי. יש הבדל בשיוך הארגוני בין חמאס לפתח לג'יהאד איסלאמי. אז פתאום השיוך הארגוני. מחבל זה מחבל. המשפחה של הקורבן לא עניין אותה אם הוא מהחזית העממית, אתה זוכר היה פעם דבר כזה, לשחרור פלסטין, החזית הדמוקרטית לשחרור פלסטין, החמאס, הג'יהאד, ולך תדע מי עוד. יש עוד כמה ארגונים. או רציתי להגיד ארגון המחאה. בבקשה. יש דברים שלא צוחקים עליהם. בקיצור, אז כשממשלה אחרת מחזירה מחבלים, אינון וחבריו מקימים את כל צעקה גוואלד העיירה בוערת. אתמול הוחזרו איזה 4 גופות. אם זה היה בנט, כבר הייתם הופכים אותו לגופה. תראה, קודם כל מדובר בגלנט, שהוא שלכם. לא, יותר מזה, אתמול מישהו שלח לי סרטון שעירית לינור אומרת אצלכם, קלמן ליבסקין צדק. כן. פתאום. עירית אמרה. עירית אמרה. עירית אמרה, כן. קלמן צדק. אז אני יודע שקלמן צדק מ-day one, ואפילו נלחמתי איתו, כדי שגלנט לא יהיה רמטכ"ל, וניצחנו. יש הבדל בשיוך הארגוני. חמאס מחזיק גופות. אם זה גופות של חמאס, אסור לשחרר אותם. היה אצלנו צחי הנגבי ממוצ"ש, וגם נדמה לי, יש מצב שגלנט אמר את זה או משהו כזה. אין מה לסחור בגופות שהן לא של חמאס.
חמאס מחזיק גופות שלנו, אנחנו מחזיקים גופות שלהם, אם זה ארגונים אחרים, אין מה להחזיק אותם, זה הרציונל, מבין אותו. שלוש. 50 מיליון שקל לשיפוץ בלפור עכשיו. נו. איפה נעלמו כל הצווחות שלכם על מתי, למה לא גרים בבלפור? 50 מיליון שקל עכשיו שפץ את בלפור. נו, אבל זה לא הבית הפרטי שלו, זה בית של מי ש... בסדר, את הבית הפרטי שלו בקיסריה ובעזה. זה בית ראש הממשלה. ואם היה אז גם ברפיח, גם אנחנו מבמנים. תראה, לא, הבעיה הייתה שאתה אמרת על הבית של בנט, אתה אמרת זה פייק על 46 מיליון. אתה אמרת זה פייק. אמרת איזה 13, 12, בסוף הביאה מסמכים, הביאה תעודות שזה 46 מיליון, מה אפשר לעשות? שיחקה אותה, איילה חסון, תפרגן לה, תפרגן לה איילה חסון, מה קרה? מה קרה? זה קשה לך? לא הבנתי, זה קשה לך לפרגן. תגיד, איילה, שיחקת אותה, הבאת מספרים, כל הכבוד. אחד הפייקים המהדדים בסדרה ארוכה מאוד של פייקים, אבל אתה יודע, זה לא היה באמת אכפת לי, תראו איך הוא מבסוט, זה באמת לא היה אכפת לי, כן הביאה, לא הביאה, אלמלא זה עשה עוול, רצח אופי, שקר גס, תעמולה ליגה זין לבן אדם שלא לא תקם הסמרץ לו בבית על חשבון הציבור. לא, לא, לא. קודם כל, את המרטף שמה. את המרטף שמה. אז יותר ממסמר. שזה המשרד של ראש הממשלה. אוקיי. הותקנה שם תקשורת מוצפנת מסמר. כשאני מדווח 20 שנה על כל הדרישות, כל מנכלי משרד ראש הממשלה בסוף, טסו בכיסא מפלט. אתה רואה כל פעם שנמאס לך, שאתה סיימת טיעון, אתה אומר בוא נתקדם. אתה חופר, אתה מדבר... עם אותו גימיק של הדפיקה על הזה. תקשיב, תקשיב, תקשיב. כל מנכלי משפט... נושא הבא. כל מנכלי משפט... נושא הבא עוד 10 שניות. כל מנכלי משרד ראש הממשלה, אף הוא בסוף מאותה סיבה, שלא הסכימו לאשר למי שרצתה את כל השיפוצים וההשבחה של הנכס שלה חשבון המדינה. טוב, תראה. נפתלי בנט וגילת בנט בחיים לא עשו את זה. ולכן זה פייק. התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו. ביטוח גו, המציע עד 45% הנחה על הביטוח המקיף לרכב. כוכבית 8811. גו, מבית הכשרה חברה לביטוח בע"מ, כפוף לתנאי החברה והפוליסה.